את הריקוד הבא חיבר חיים שריון, המילים והלחן של אביהו מדינה מבצעים אביהו מדינה ודקלון. מדגימה איתי נילי, אני אנקלה זיו, עומדים עם הפנים לכיוון ההתקדמות, הבן ברגל שמאל והבת בימין מתחילה לאחור, האחת, שתיים, שלוש, והיא פונה עם הפנים אל הבן. כפיפה אל הבת וחזרה, הבת מסתובבת ואנחנו מסיימים את הקטע הזה כשהבן עם הגב למרכז המעגל. על קו המעגל, הצידה לאחור שהייה, סיבוב שתיים לאחור, שתיים שלושה צעדים על הקו, משקל וסגירה. החלק הזה חוזר פעמיים. נעשה אותו פעם אחת ברצף, האחת, שתיים, שלוש. בנות לפנות שלוש. כפוף אל הבת שהייה, בנות פנים אל פנים, הצידה לאחור שלוש. סיבוב שתיים לאחור, שתיים, אחת, שתיים שהייה. משקל וסגירה. כאמור, עושים את זה פעמיים. החלק השני, נפרדים בנים לתוך המעגל, בנות החוצה, שלושה צעדים. מסיימים שוב פנים אל פנים, הצידה לפנים, לכפוף לאחור, החלף מקום. כפוף שתיים סגור, שלושת רבעי סיבוב וצעד עם שהייה. מכאן נפרדים הצידה לאחור שלוש, סיבוב שתיים שלוש. סיימנו את החלק השני, עם הגב לכיווני התקדמות, ואותו דבר זה חוזר כאן. נפרדים שתיים שלוש, חוזרים שתיים שלוש, הצידה לפנים, לכפוף החלף מקום. כפוף שתיים סגור, משקל לפנות צעד קדימה ושהייה, צידה אחורה, אחת, שתיים שלוש, סיבוב שתיים פנים אל פנים, מסיימים את החלק הזה. החלק השלישי על קו המעגל, הצידה לאחור, צידה לפנים, שני סיבובי ציר או לחץ, כפוף אל הבת, כפוף אל הבן, כל אחד מסתובב לבד בארבעה צעדים, צעד תימני עם ציר, חילוף ושהייה. מכאן אנחנו עושים צעד תימני הצידה 2-3, לאחור 2-3, נפרדים הצידה לפנים, הופ, האחת, פנים אל פנים, משקל סיבוב, כפוף אחורה וסגירה להתחלה. כל הנחלים זורמים לים, אני יודע, ועם זאת לעולם הים אינו מלא. וכך אהבתי אלייך לא נגמרת, היא כאש תמיד בוערת, לא תכבה. מה תבקשי? מגופה ולאורה קיים כך חג הנשמתי מולך תמיד עורגת וממך שואבת חום ואהבה מחפש סיבה טובה ולא מוצא